מתועד. מה המצב? יאללה, שאני לא ראיתי אותך. מה איתו? מה? מה? מה את עושה? כן? לאכול גם משהו? לא, מה זה לעשות? איך נראה? אז מה רוצה עכשיו? איתך? נו, איך? בסדר, מתאים לך, שירות בכוחות, בעירייה, וזה, כל הקומבינות. יפה גדולה. יפה. נעצור. מה איתך? נעצור. תעצרי. תודה רבה. מה אתה לך? בסדר, מה שלומך? מה אתה לחוץ? לא, הכל בסדר. לחלכת וזה, באתי ביתי, לא שם? לא, זה האמת שלא פה. יש לי מה, זה קורס שאלות האלה? לא, אני יודעת, אני לא רוצה לקרוא לך את הזמן, אתה יודע. אז מה? מה את עושה? כן? מתי? מה זה טוב? מה? איפה? ברוב הקורס? ומה אחרת? אחרת מה? מה אחרת? מה אחרת? המטרה היא להתחבר. מתתים 2000 שלא מדבר אור? הוא ברכה גברת. מה זאת אומרת? אני לא מתזנית! בוא נשמע אותה זמנית. הייתי לך מטאטה. איזה מתתה? איזה דגל? הכי מחודה שלכם, זה עם השערות השחורות. אוקיי. פשוט! כן. ושועד מתי זה קרה? אולי תסתכלו לפה. כל שבוע! כל שבוע! כן, תסתכל על זה. כל הפרט. אני אדאג לזה. אפשר את שערה אחת, לא אחת, לא אחת, מבדיל ימינה זה פונה שמאלה. הוא נותן ברחת, מה זה? אני מבין, ותסיק מה שהיה כתוב על האריזה, ויש שם על זה שהיה כתוב שם? מה כתוב שם? שכל יום צריך לשים אותו בתוך הביתה של דם צפרדעים? אתם משתמשים בזה כל המחר של פה, לא? לא. כל יום לא אתה משהו צריך כזה, להשים דם צפרדעים? מה מה זה, סליחה? לא רוצה לשמוע אותך, אני רוצה מתקן חדש. עד שקניתי לו מתקן לי כל הכסף, וכל האנשים שמכרתי בשביל זה. אני מבין גברת, אבל... צר לי לעצב אותך, אבל אנחנו לא מחליפים מטפים. מה זה לא מחליפים? לא, אנחנו לא מחליפים. לא מחליפים, כי אנחנו היה מדבקה שאומרת בדיוק את ההנחיות שימוש, בטח שיתלוח שערות. רק כתוב, לשים את המטפים, בתוך הבית דם צפרדעים, ולא להשים את זה, מה לא ראית את זה? זה כתוב גם בהוראות, גם על הקופסה. אתה יודע כמה דם צפרדעים עולה היום? אני מבין, אבל... יש לי לליטר, אתה רוצה לשקט? אני מבין, אתה לא מתבייש? אבל... אני יודעת את זה. אבל גם אמרו, גברת, דם צפרדעים? מה זה, סליחה? לא רוצה לשמוע אותך, אני רוצה מתקן חדש. עד שקניתי לו מתקן לי כל הכסף, וכל האנשים שמכרתי בשביל זה. אני מבין גברת, אבל... צר לי לעצב אותך, אבל אנחנו לא מחליפים מטפים. מה זה לא מחליפים? לא, אנחנו לא מחליפים. לא מחליפים, כי אנחנו היה מדבקה שאומרת בדיוק את ההנחיות שימוש, בטח שיתלוח שערות. רק כתוב, לשים את המטפים בתוך הבית דם צפרדעים, ולא להשים את זה, מה לא ראית את זה? זה כתוב גם בהוראות, גם על הקופסה. אתה יודע כמה דם צפרדעים עולה היום? אני מבין, אבל... יש לי לליטר, אתה רוצה לשקט? אני מבין, אתה לא מתבייש? אבל... אני יודעת את זה. אבל גם אמרו, גברת, אבל אני פה בשבילך. אתה מדבר על זה. אני צר לי לעצור אותך, אבל להחליט לך לא חד. אני לא חייבת לך זה לבד. אל תדעי לך כמה לי, מה לך אתה מתקן חדש? מה זה ככה בגלל? אני מבין ששאלה ב... אתה לא יודע לי, אתה תדע לי. אתה תקשיב לי גברת? או להקשיב לבדוק? לא. כן?
אבל יועץ תרצה לי לעשות, אבל לא יכול להכניס לך את זה. היה הוראות שימוש מדויק. לא, אל תקראי לזה לא רוצה, אני באמת לא יכול. יש לנו הוראה, קיבלנו לנו הוראה חדשה, מהראשון ל-11 לא מכניסים. אבל יש לי דעתה! מה אתה לא מתארת בתי? מה אני בתי? אני יוצרת פה, בוא לכפיים לעשות גג. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצר, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? כאן רגע של שלווה, אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד, מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו.